אנחנו נדבר עכשיו על קפיצה. אנחנו נעשה אנימציה של קפיצה, שכדור קופץ, כדור קופץ, ואחר כך אנחנו נעשה גם כדור שיש לו רגליים, והוא גם קופץ. אז שני כדורים קופצים, אחד כדור לגמרי, ואחד כדור שיש לו גוף ורגליים. אז קודם כל בואו נסתכל על רפרנס של קפיצה. ומה שחשוב לנו, אנחנו נדבר על ההכנה לקפיצה, שזה anticipation, על הקפיצה עצמה ועל הנחיתה. אז יש לנו את הבחור הזה כאן שקופץ, ובואו נעביר ככה פריים פריים לנהל מה קורה. אז קודם כל הוא מכין את עצמו לקפיצה, וההכנה לקפיצה יש כאן, הוא מתכופף. אנחנו עושים על כדור קופץ שמכין את עצמו לקפיצה, זה כדור חי שמכין את עצמו לקפיצה, זה בעצם מייחה. וזה די נראה כמו מייחה, ככה הוא שהוא עומד, הוא די מתכווץ, כמו קפיץ, והוא קופץ. כשהוא קופץ הוא נמתח, יש לנו כאן מתיחה, ושוב פעם, מעין מייחה, הוא בעצם קצת חוזר לצורה המקורית שלו, אם כאן הוא מאוד פרוס אז כאן הוא קצת יותר מקובץ, ויש לנו עוד פעם עוד סוג של מתיחה, כי הרגליים שלנו נשלחות קדימה, והוא נוחת, יש לנו מייחה, והוא נמתח חוזר חזרה לפוזיציה הראשונית שלו. בסדר? אז אם נחזור לזה אחורנית, אז יש לנו כאן עמידת מוצא, הכנה לקפיצה, שזה מייחה, מתיחה, חזרה פלוס מינוס לגודל נורמלי, ומייחה עוד פעם. כאילו, הייתה לנו מתיחה, מייחה, וחזרה לגודל נורמלי. Alright, בסדר. אז עכשיו נפתח חדש, file new. ובסדר, אנחנו נתחיל לסרטט לנו גייד, כמו שאנחנו אוהבים. אני אסרטט גייד, שיהיה לנו איזה רצפה. יש לנו כדור, נתחיל פה, נגיד יסיים כאן, ותהיה לו נגיד קפיצה כזאת. בסדר, זה בעצם קצת מזכיר את מה שג'יי עשתה שבוע שעבר עם העכבר. קצת, זה על אותו עיקרון לגמרי. נכניס את זה, ונעשה שכבה חדשה. אפשר לתת שמות תמיד. גייד. בול, אפשר לתת צבע. ירוק, אוקיי. סיירות ושקיפות. ואני משכבה הזאת, אנחנו נציין. אוקיי, אז יש לנו עמידת מוצא, אפשר להתחיל, אנחנו נתחיל מהטיפרים החשובים, מהפוזיציות החשובות. עומד, אמרנו נמאך, נדליק את השולחן אור, והוא נמאך, אמרנו שהוא נמאך, אני אנסה לשמור על, על המסה שלו. שלא יראה שהוא גדל או קטן. אוקיי, נמאך. ועכשיו שימתח. נמתח. שבעולם זה כאילו נגיד זה גוש פלסטלינה שאנחנו מועכים אותו. אין לנו לא מוסיפים חומר או מורידים חומר, זה אמור לראות. אופ. נשים אותו בשיא גובה. נמאך.
ואנחנו נוסיף עוד משהו שהוא טיפה נמתח, ואז יחזור לצורה המקורית שלו. נמתח וחוזר לצורה המקורית. אוקיי, פה אנחנו את השולחן אור. יש לנו את הכדור עומד על מידת מוצא, נמתח, נכין את עצמו לקפיצה. נמעך, נמתח, באוויר, צד שני. אפשר קצת להקטין את זה. בסדר, רף, אנחנו באנימציה רף. נמעך, טיפה נמתח וחוזר למקום. אוקיי, אנחנו יכולים טיפה גם לתזמן את זה. אז בוא נמתח. אני מוסיף. מוסיף חשיפה לפריימים. עכשיו זה 7 פריימים לפני שהוא עושה משהו. כל שאני אוסיף לו יותר זמן כאן שהוא מרוך, באנטיסיפיישן יהיה לזה כאילו הכנה יותר דרמטית, יותר ארוכה. 2, 3, תכף אנחנו נראה עוד שנצטרך לשחק עם זה. זה איזה תזמון גס כזה של האנימציה. בואו נראה אותה. אוקיי. סביר. אוקיי, עכשיו בואו נוסיף את ה-in-betweens. קפצתי כמובן למקום אחר. אני יודע איפה אני נמצא. רק יש לי את זה כאן שמבלבל אותי. אוקיי, אז בעצם אני צריך להוסיף עכשיו אני צריך להוסיף עכשיו עוד פרמים בין זה לזה, בין אלה וכאן. אז אני יכול פשוט לעמוד על הזנב, נגיד פה, נגיד את השולחן אור, אני לא רוצה לראות כל כך קדימה, שולחן אור פה, נגיד אחד קדימה, שתיים, בסדר, כאן אני עומד, אני יכול לחוץ Backspace או גולגולת, למחוק את הפרם שיש לי כאן, נוצר לי כאן פרם חדש, זה כאשר שובר הזה נמצא כאן, האייקון הזה נמצא פה, אם הוא לא נמצא פה זה לא יעבוד לי, אבל אם הוא נמצא כאן, אם הוא דולק, אז זה שבר לי את הפיצל את הקיפרם הזה, את הפרם הזה לשניים, שיהיה עכשיו פרם חדש, ואז אנחנו סייף, בקספייס, בוא נעריך את זה גם החשבון אם אני תופס לי מלמעלה. זה בין זה גם אפשר להוסיף אחד.
שמונה מרווחים, זה הסיבה. טוב, כאן יש לי ממש. בסדר, בוא נראה את זה. אוקיי, מדול מרגיש לי סבבה. אני אנסה לשחק להעריך טיפה את ה... אוקיי, מגניב, מעולה. עכשיו... בואו ננסה לעשות אותו דבר, כדור קופץ עם רגליים. בסדר, פיין, new project, new project, אוקיי, guide. סליחה. אוקיי, guide. בסדר, אז נמצא כדור, אורלי? סיימת? לא, די לא. אתה בתוך מעבדה. כן, אני נותן ארבע תרגילים שונים.
אני צריכה שנייה שתסתכל רגע על משהו שתעזור לי. בסדר, בוא נעצור כאן.